ההסברה שלו הייתה כל כך נעימה, ולמדתי כל כך הרבה טכניקות יפות. ממליצה בחום על אבי פחימה. מלמד בצורה הכי רגועה והכי טובה. אני ממליצה בחום לכולם, לכל מי שרוצה ללמוד את הטכניקה הזו, ללמוד עם אבי. תודה רבה לך אבי על הכל, נהנינו מאוד. כל כך ממליצה בחום רב, ברמה מאוד מאוד גבוהה. למדנו ממנו המון כלים לעשות את העבודה ולצייר. אני שלא יעזתי לצייר קו. ממליצה בחום רב, תנסו, מקבלים המון כלים ואני אראה לכם את התמונות שציירתי פה, אני תכף יהפוך את המצלמה. אני מאוד ממליץ על אבי פחימה, כל הוצאה שווה.